הסכימה. אנה דודה פרסיליוס, את מרשה שבילבי תישאר אצלנו גם לארוחת הערב? או, נפלא, רעיון נהדר. אני הרי מעוניינת מאוד שבילבי תיווכח כמה נעים לחיות בחיק המשפחה. תודה רבה לך, זה באמת יהיה שיעור מאלף לבילבי המסכנה. בבקשה. כמה שזה חם. אני כמעט שרפתי את הלשון. זה כה טעים לאכול מרק חם כזה, לא כן? נהדר. זה מעניין שהוא כל כך חם. וגם הגזרים טעימים, רק צריך היה לבשל אותם יותר. לי זה לא משנה, כי לי יש שיניים חזקות בדיוק כמו לסבתי. לסבתא שלי היו שיניים כל כך חזקות שיכלה ללעוס אפילו מסמרים מפלדה, בגלל שהיא לא זללה כל הזמן רק סוכריות. האמינו לי.